יאיר קאוס, בוקר טוב, מה שלומך? שלום, בוקר טוב. הזמן קצר, אני רוצה שנרוץ על זה. הסיפור הוא פשוט בלתי נתפס. בית משפט בחיפה שוב מגלה רחמים כלפי משתתפי לינץ', שאנחנו מדברים על שלושה, שנגזר דינם לכולם, מה שנקרא, נכון? ספר לנו בקצרה את הפרטים. נכון, אנחנו מדברים על שוב פעם אירוע נוסף שמחזיר אותנו לאירועי מאי 21, כאשר אנחנו מכירים את הפרעות המוניות שירו ברחבי הצפון וברחבי המדינה, גם בדרום כמובן, כאשר אירוע של ניסיון לינץ' והצתה באמצעות בקבוקי תבערה של שישה מערביי חיפה שמורשעים במעשי טרור, הצתת יהודי, שוד, התפרעות ועוד ועוד. אנחנו רואים כיצד השופט ארז פורט. רגע, הצתת יהודי זה מערב במהלך הפרעות, מחפשים מישהו, עובר שליח, מיידים בקבוק תבערה, שורפים לו את האופנוע, אחר כך עוברים למכות, שיהיה ברור. שורפים אותו יום אחרי יום, זאת אומרת שוב ושוב יוצאים, כאשר האמירה שלהם שהם חוזרים עליה זה אין ליהודים מקום בשכונה שלנו ברחוב העצמאות בחיפה. כך כתב אישום מאוד חמור, כאשר מדובר באנשים שגם מכינים כעשרה בקבוקי תבערה. ואז מגיעים לאדון השופט שקראת לו כבוד הרחמן, איך קוראים לו? ארז פורט. ארז פורט, ואז התכשיט הזה מה מחליט? התכשיט הזה מחליט שיש אינו ברירה אלא להציל עליהם אנשים של שנות מאסר, אך הוא קובע כי כל האנשים נתנו ברף התחתון ביותר, זאת אומרת המינימום של המינימום. שוב ושוב אנחנו רואים שכל הסיפור הזה בעצם מספרים, אחד מקבל כמה? אחד מקבל 7 שנים, השני מקבל 8 שנים, והשני מקבל 38 חודשים. אחד מהם מקבל 38 חודשים על מה שתיארנו לפני רגע, כן? והשניים האחרים 7 ו-8 שנים, כשמה הרף העליון אם השופט היה... אז הרף העליון זה 13 שנים. או 11 שנות מעשים, שנות מאסר ושלושה שנות מאסר. ואיך מסביר המרחם על אכזרים בהכרעת הדין שלו את רחמיו שיצאו אל השלושה האלה שרצו לשרוף יהודים בחיפה? אז הוא מסביר בעיקר בגלל שלהם עבר פלילי, כמו מרבית נשמי הפרעות, בגלל שהם עודו וחסכו זמן שיפוטי יקר. בגדול הדרך להתחמק מעונש זה לחסוך זמן שיפוטי לשופטים. תשמע, אני אומר לך באמת, הסיפורים האלה פשוט מוציאים אותי מדעתי. תזכיר עוד פעם את השם של השופט. שופט, יש שניים, שופט ארז פורט, ניצן סילמן ודניאל פיש, אלו שלושה שופטים שאני עוקב שוב ושוב אחרי הפסיקות המקילות שלהם, כיצד בכמעט בכל התיקים, מעולם לא קרה שהופתעתי עם הגישה המחמירה, ובעיקר גם בחוסר הבנה שלהם וגם של פרקליטות המדינה, לראות באירועים הללו, יש סעיף מ-2012 של תיקון לחוק העונשים שקובע שבתיקים שנדרשת בהם הרתעת הרבים, יש להחמיר ולהבין שלעונש יש חלק משמעותי גדול מאוד כהרתעת הרבים. למה אין ערעור על הדבר הזה, תגיד? הפרקליטות מערערת מעט מאוד, וב-99% ואולי אפילו 100% מהערעורים של הפרקליטות. למה? בית המשפט העליון מקבל את הערעורים וקובע שוב ושוב, מחמיר את העונשים ואומר שמלכתחילה העונשים שאותם שופטים, אלא פורט ניצן סילמן, הם מקלים מדי. מה, הם מזמינים עוד פרעות? אני לא מבין את הרציונל של האנשים האלה. אני לא מצליח להבין את הסיפורים האלה. אני מזכיר אתמול את הניסיון שלנו לדבר עם פרקליטות מחוז ירושלים, עם עורכת הדין, צריך לתת להם קרדיט לאנשים האלה, נורית בלובשטיין מפרקליטות מחוז ירושלים, שעד לרגע הזה לא נקראה לשיחה ולא נקראה לבירור ולא הוקמה ועדה בדיקה בפרקליטות מחוז ירושלים על העובדה שלפני 3 חודשים נתפס המחבל שנתפס ביפו בשבוע שעבר עם סכין, אמר שהוא רוצה להיות שהיד, שהוא רצה לרצוח יהודים, ובפרקליטות המחוזית שם החליטו שזה לא מספיק ראיות כדי להגיש כתב אישום לאומני, והוא ישב 2 חודשים בסך הכל על החזקת סכין, והוא חזר ליפו, ואין דין ואין דיין. איפה הבדיקה של עורכת הדין בלובשטיין, שאתמול טלפנו אליה, וזה מה שהיא היה לה להגיד לכם, האזרחים הישראלים, שהיא צריכה לשמור על האינטרסים שלכם, והתובעת הזאת לא נותנת לכם דין וחשבון, תשמעו. הוא כאן לדבר עם פרקליטים, הם מעל החוק, הם קובעים, הם משחררים, הם לא נותנים דין וחשבון, הם נרדמים בלילה בקלות, הם גם לא עונים לטלפונים, מחסום. נו, איפה? זה חסר סיכו. או, שלום, בוקר טוב, עורך הדין לופשטיין, מה שלומך? בסדר. יופי, שבוע טוב אנחנו מאחלים לך. מה שלומך, הכל בסדר? זה שרון גל מ...
מרדיו דרום, גלי ישראל ורדיו חיפה, ואנחנו בשידור חי בעקבות שחרור אותו מחבל שנתפס ביפו, ורציתי לדעת למה הוא שוחרר בזמנו. זה לא מקובל עליי. מה זה לא מקובל עלייך? גם עלינו לא מקובל. אין דין וחשבון על העבודה שלכם בשום מקום? יש דוברות, שלום. מה זה יש דוברות? חוצפה! כן, זה ככה. טוב, טוב, יאללה, תורידו את זה, אני לא אוהב לשמוע את עצמי שאני מתעצבן. כן, קראוס, בבקשה, תמשיך. אנחנו שומעים את זה, גם אנחנו רואים את זה, גם נגד כתב אישום לפני שבועיים, נגד רני סירני, תושב העיר העתיקה, תושב האקו, שכונת וולסון, שכונה מעורבת, כאשר בעליל הראשון של הפרעות בעיר, הוא נעצר בידי המשטרה, מובא להארכת מעצרו, השופט משחרר אותו למעצר בית, למחרת בלילה, הוא הולך ומשתתף בלינץ' שמחריד במורגן אנשווילי, פחות מ-12 או 13 שעות אחרי שהוא נעצר ושוחרר למעצר בית. ברור, זאת אומרת, היחס אליהם שוב ושוב הוא יחס כאל אירועים פליליים, ולא יחס שרואה את האירוע הגדול, כאירוע לאומני. על זה הבחירות, גבירותיי ורבותיי. על זה הבחירות. כל מי שחושב לשבת בבית, על זה הבחירות. ואני אמשיך עם זה גם הערב וגם מחר עם הסיפורים האלה. אני לא מניח לזה. יאיר קראוס, תודה רבה והמשך יום טוב. תודה לכם.